ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת משה בן מרים, שקבוע היה רגיל להגיע לשיעור של מור אבא עליו השלום, ואחר כך גם כן, ולרפואת רבי אריה קלה בן נעמי, אל נא רפאנא להם. אנחנו נמצאים בין פרשת שמות לפרשת וארא, כבר שבוע ובתוך השובבים, ולהזכיר שיש עניין מיוחד בתיקון השובבים בשנה מעוברת. מי שקורא את דברי החידה, החידה כותב שעיקר התיקון, נקרא לכם את לשונו, בסימן תפרש פי ה', כותב החידה, משם הרב הלבוש, היו כאלה שהיו עושים תיקון שובבים רק בשנה מעוברת. וכך הוא כותב גם במקומות אחרים, זה בשנה מעוברת מתקן יותר. וזה התיקון של השובבים. באמת צריך להבין מה מיוחד בפרשיות האלה שאנחנו מתקנים בהם, עיקר התיקון של השובבים בין שמות למשפטים, ובשנה מעוברת גם תרומה ותצווה. אז כתוב בספרים שעיקר התיקון זה התיקון של הברית. אז יש כמובן פירוש הפשט, שזה כל מה שקשור לצניעות, לשמירת עיניים. בדורנו זה גם שמירה מאינטרנט למיניהו, שזה תיקון רציני. אבל מה זה הביטוי שכותב האריז"ל בשם עת לתיקון הברית? ובעומק צריך לדעת שכשהקדוש ברוך הוא קרת ברית עם אברהם אבינו וקרת ברית עם עם ישראל, אז יש בזה הדדיות. זאת אומרת, שהוא קורת ברית עם אברהם, הוא אומר לו, ואתה את בריתי תשמור. אני מבטיח לך שתהיה אב המון גויים, ואני מבטיח לך להיות לך לאלוקים עזרך אחריך, ואני אבטיח לך את ארץ ישראל, ואני מבטיח לך שהעם ישראל יצליח ויעלה, ועוד הבטחות רבות, ברוך השם. זה הבטחות שהקדוש ברוך הוא מבטיח לעם ישראל, נכון? אבל הוא אומר לאברהם אבינו, ואתה את בריתי תשמור. יש את המחויבות שלי, יש את המחויבות שלך. כמובן שזה לא ביחס. המחויבות שלנו זה פתחו של מחט. המחויבות שלו זה פתחו של אולם. אבל יש, אתה את בריתי תשמור. וכל מה שקשור לשמירת הברית מבחינתנו, בין אם זה כל מה שקשור להריות, או מה שקשור לדיבור, ברית כרותה לשפתיים, מה שקשור לשמירת הברית, זה המחויבות שלנו. גם הפסוק אומר, והיה עקב תשמעון אל המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם, ושמר השם אלוהיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך, ואהבך וברכך וירבך, וברך פרי בטנך, פרי אדמתך, דגנך, תירוש... רשימה ארוכה של ברכות שמופיעות בפרשת עקב, שכתוב בתורה מפורש, אם אתה שומר את הברית מבחינתך, הקדוש ברוך הוא שומר את הברית מבחינתו. אז זה נקרא שמירת הברית. לכן אנחנו עושים השתדלות גדולה, כי בפרשיות האלה זה עיקר הברית. כי מה אמר השם לאברהם אבינו בברית בין הבתרים? כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, אנחנו קוראים, כן? ואחריכן יצאו ברכוש גדול, ודור רביעי ישובו הנה. כך מבטיח הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, וקוראת איתו ברית, ברית בין הבתרים. זה דבר מאוד חשוב להבין את הנקודה הזאת של, יש ברית, תוכנית אלוקית, שנאמרה לאברהם אבינו, והיא התקיימה בחלקה הגדול, אבל לא לגמרי. עדיין אנחנו מחכים להמשך הקיום שלה.
אלוקים קראת ברית עם אברהם על 10 עממים, ובזכות ההשתדלות של עם ישראל, הצעקה, הבכי, כמו שאנחנו קוראים בפרשת וערה, הקדוש ברוך הוא קיים את הברית שהוא קראת עם האבות, והוציא אותם ממצרים, הכניס אותם לארץ, וכבשו ארץ 7 עממים. אבל ההבטחה היא ל10 עממים, ובעזר השם גם נגיע לשם. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא, קיים איתנו את הברית. גם התורה היא חלק מקיום הברית. למה? כי התורה אומרת להיות לך לאלוקים ולזרעך אחריך. גם המשכן הוא חלק מהברית. איך הקדוש ברוך הוא לנו לאלוקים? באופן הזה. לכן כל הפרשיות האלה של שמות עד משפטים, ובשנה מובעת גם תרומה ותצווה, אנחנו משתדלים בתקופה הזאת לעשות כל מה שקשור מבחינתנו לקיום הברית עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו עושים את חלקנו, הוא עושה את חלקו. אנחנו עושים בחינת ואתה את בריתי תשמור. אתה תשמור את בריתי, אני אשמור את ההבטחה שלי אליך. וחלק גדול מההבטחה של הקדוש ברוך הוא אלינו, אולי היסוד של הכל. זאת אותה הבטחה שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אני אוהב אתכם. אתם תאהבו אותי, כמה אנחנו יכולים לאהוב את הקדוש ברוך הוא? כמידת בשר ודם, בכל לבבך, ואני אוהב אתכם אהבת עולם. אז רש"י אומר, אני הנה בריתי איתך, זו ברית של אהבה, וברית על הארץ על ידי מצווה זו. כשהקדוש ברוך הוא קורא אתנו ברית של אהבה, ואהבך, אז אנחנו עושים את שלנו, הוא עושה את שלו. אנחנו נדבר היום כמה דברים שקשורים לתיקון השובבים, והם חשובים. להזכיר שפה בבית הכנסת, בשבת הקרובה עושים בשבת תענית דיבור. מי שזוכר, הרב עליו השלום היה מסביר שכתוב בהלכה שבשבת לא עושים תעניות. אבל תענית דיבור כן עושים בשבת. כי תענית דיבור היא לא תענית של צער. אין בזה צער, אין בזה עוגמת לב. שבת, וקראת לה שבת עונג. אבל תענית דיבור, אדם יושב, לומד וכו'. זה הכל בשמחה גדולה. ויש כמה וכמה הלכות שקשורות לזה, נדבר בזה בהמשך. עוד דבר שכתוב לגבי תענית דיבור. על מה אנחנו מתפללים? אנחנו מתפללים שהקדוש ברוך הוא יקיים איתנו את בריתו. אז נקרא לכם מה שכותב רבי אלעזר זכרי, בעל ספר ידיד נפש, בעל מחבר השיר ידיד נפש. הוא כותב שזה אחרי גירוש ספרד וגירוש פורטוגל, והשם ירחם איזה צרות עם ישראל עבר. באמת בדור ההוא זה היה דבר נורא. גירשו יהודים מספרד, במקום לבוא לפה, הלכו לפורטוגל. אחר כך, הלכו חלק לצפון אפריקה, חלק הלכו להולנד, חלק הלכו לפולין, חלק הלכו לטורקיה. בימים ההם הארץ הייתה ריקה. למה לא באו? ובאמת, המגיד בא לרבי יוסף קארה ואומר לו, מה אתם עושים בגלות? מה אתם עושים שם? תקומו, תלכו לארץ ישראל, יש ברית שאלוקים קראת אתכם. תלכו, תעלו. אם אתם לא תעלו, זה לא יזוז. אתם צריכים לעשות את ההשתדלות שלכם, אני אעשה את שלי. תעלו ותראו. וכך כותב רבי אלעזר הזכרי, כמה הדבר הזה חשוב שהאדם צריך לעלות לארץ ישראל בשמחה גדולה. בשמחה כבן השב אל חכימו. הוא כותב כמה הדבר הזה חמור שאנחנו לא משתדלים. הוא כותב את זה על עצמו, כמה הוא צריך תיקון. למה הוא כותב כמה הוא צריך? הוא עלה לארץ ישראל. אבל זה הצעקה שאדם אומר כדי שאנחנו נפתדל. עוד הוא כותב דבר מעניין, קרא לכם את לשונו. מאיפה בא הביטוי שובבים? שובבים זה מפסוק. שובו בנים שובבים. מה פירוש שובבים? בעברית של היום שובבים זה שובב, אה? כאילו, לא בסדר. אבל זה לא הפשט שובב. מה זה שובב? שובב זה אדם ששב כל הזמן אל השם. זה הפירוש שובבים.
למה לומר אותו בכיוון השלילי? לומר אותו בכיוון החיובי. כן? שב השם בתשובתך ושב יריחמך. אדם שב ועוד פעם שב ועוד פעם שב. ומה הרעיון? מאוד פשוט. יצאנו ממצרים, אדם אומר, יצאת ממצרים, מה אתה רוצה ממני? נכון, יצאת ממצרים, מה אתה רוצה ממך? אבל לצערנו, יש עוד אנשים שאומרים, ניתנה ראש ונשוב במצרימה. יש לצערנו כל שנה כמה אלפי אנשים שיורדים מן הארץ. ברוך השם שעולים פי כמה מהם. אבל זה כל אחד שיורד, זה, למה? למה אתה יורד? זה ניתנה ראש נשוב במצרים, אז זה דבר חמור. אדם מואס בארץ חמדה, זה חטא המרגלים, חמור ביותר. הקדוש ברוך הוא אומר, תמיד תשובו. ואני אומר, אלפים אנשים מבולבלים, אספר לכם מעשה. לפני כמה זמן פגשתי כמה אנשים, באו ללמוד פה תורה בארץ. שאלתי אותם, איפה אתם? אמרו לי, ממקסיקו. אמרתי, ברוכים הבאים, נו, איך הלימוד? מבסוטים, לומדים תורה, מבסוטים. מה אתם עושים בסוף השנה? חוזרים למקסיקו. למה אני אומר להם, אתם חוזרים? שערו כבר, אתם נמצאים פה. מי יתיר לכם לצאת? אמרו לי, לא, אנחנו עושים שם קצת כסף. אמרתי, תעשו פה כסף, מה הבעיה? אמרו לי, לא, שם המדינה יותר עשירה. אמרתי, מקסיקו יותר עשירה מישראל? לך לבדוק. הלכתי לבדוק, חצי, התל"ג שלהם חצי מישראל. חצי. אמרתי להם, מי אמר לכם ששם יותר עשירים? אמרו לי, הנה, באים יהודים מהארץ, מבקשים נדבות. זאת אומרת, אתם עניים ואנחנו עשירים. זה חטא המרגלים לחשוב ככה. זה ארץ חמדה טובה ורחבה. כתוב שהיו חכמים, הרב היה מזכיר את זה, כבר מסכת כתובות בסוף אומרת שאנשים היו... חכמים ונזרים ללמוד תורה, ללכת מצל לשמש ומשמש לצל, כדי שלא יצא מפיהם איזה מילה אחת לא טובה לארץ ישראל. נראה איזה פקקים יש בארץ ישראל? השם ירחם. המיל כיפה יותר יקר? השם ירחם. יש פה... לא, אסור. כי מהמילים האלה, השם ירחם. אז אנחנו צריכים להמשיך את הכן. לעשות תיקון, ותיקון גדול, שחלילה היהודים לא יעזבו את הארץ, או שעולים חדשים לא יעזבו את הארץ. לפעמים עולים באים לארץ, לא מאירים להם פנים, בא אליך איזה שכן, אתה לא מאיר לו פנים, הוא לא יודע איפה המכולת, לא יודע אפילו לשנות את הבן שלו לבית ספר, לא יודע איפה זה קופת חולים, לא יודע איך ללכת לבנק, מישהו סידר אותו. זה אחריות שלך, אחריות שלנו, כלי שתסדה, כל אחד שיורד זה מכביד על כנפי השכינה. וכל אחד שעולה, זה מרים את כנפי השכינה. יש לנו השתדלות שלנו, יש את ההשתדלות שלו, הקדוש ברוך הוא שלו עושה. ברוך השם עושה את שלו, אבל יש גם את ההשתדלות שלנו. אז זה השתדלות אחת חשובה. אז כותב רבי אלעזר הזכרי, אומר, לפעמים מתעורר באדם רוח טהרה. אומר, והוא לא יודע מאיפה זה בא לו. פתאום בא להתפלל, מרגיש התלהבות בתפילה. מאיפה זה בא? תקשיבו טוב מה אומר הצדיק הזה. הוא אומר שיש בת קול שיוצאת מחורב, כך כתוב בפרקי אבות, ואומרת, אוי להם לבנים מעלבונה של תורה. מה זה בת קול? מה יש קול? מה זה בת קול? בת קול זה לא קול שאתה שומע אותו באוזן, אבל זה קול שאתה שומע אותו בלב. יש דבר כזה. זה כמו התקיעת שופר, דקה בשופר גדול, אז כתוב, כל דממה דקה היא שמה, וכל גדול היא תקה, וכל דממה דקה היא שמה. זה בת קול, זה לא קול, זה בת קול. ועליו נאמר, יהיו לו חזה, מז לך זה. הוא לא שומע, אבל הלב שלו, הנשמה שלו לא שומעת. אומר, ולפעמים מתעורר באדם רוח טהרה מכל הקורא לאוזן נשמתו. ומכל מקום, איך אדם ישמע את זה? הוא אומר, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא אומר, אתה תבוא לשיעור, ואתה שומע בשיעור דברי תורה, ומכוח ההשתדלות שלך לשמוע דברי תורה בשיעור,
הקדוש ברוך הוא מזכה את הנשמה שלך לשמוע את הבת קול. כך כותב אחד מתלמידיו הגדולים של הארי הקדוש, רבי אלעזר הזכרי. זה שהפסוק אומר, והיה עם שמוע תשמע. מה פירוש והיה עם שמוע תשמע? אם תשמע דברי תורה, כן, אם שמוע דברי תורה, תזכה לשמוע באוזן הלב כרוז מלכו של עולם. איזה מתיקות, אה? שווה. אתה רוצה לשמוע כרוז מלכו של עולם? תלמד תורה. אתה לומד תורה, שומע באוזני בשר את לימוד התורה, ובזכות זה אתה זוכה בלב שלך לשמוע כרוז מלכו של עולם. כך כתב רבי אלעזר הזכרי, איזה זכות לקרוא את הדברים שלו, כמה שהם חשובים. אז גם אנחנו פה, בחודשים האלה של, שקוראים בהם את הפרשיות שואבים, שואבים תת, אנחנו עושים השתדלות. וחכמי הרמז אמרו רמז מעניין. מה זה שובבים בגימטריה? תעשו חשבון. שין, וו, בית, בית, יוד, מם. טוב, אז תוציאו זה, 360. זה מה ההבדל זה? ההבדל בין קודש לחול, קודש זה 404, קוף דלת שין, קל לחשב. חול זה גם קל לחשב, 44. ההפרש ביניהם כמה זה? 360 בגימטרי השובבים. זאת אומרת, תקופת השובבים עוזרים לך לעלות מחול לקודש. גם ההבדל בין תמה לטהור, בין תמה לקודש, אותו דבר. תמה זה 44, קל לחשב, וקודש 404, שזה שוב ההבדל ביניהם אותו דבר. הדברים האלה הם חשובים להבין את המעלה ואת הגדולה שיש לנו בימי השובבים. יש דבר מאוד חשוב. אמרנו, עושים פה תענית הדיבור, נכון? למה תענית הדיבור? אז התומעה הכי גדולה שהייתה לנו במצרים, זה הייתה תענית תומעת הדיבור. ידוע מפורסם, פרעו, פרה, פסח זה פסח, ידוע כל הדיבורים האלה. ואחד הדברים הכי חמורים שיש לנו בתענית הדיבור, זה מה שכתוב על משה רבנו. דברים שצריך הרבה זהירות שאומרים אותם, אבל כתובים בפסוק והתורה לימדה אותנו, אז כנראה שאנחנו צריכים להבין אותם. כתוב ש משה לא זכה להיכנס לארץ. למה? בגלל שמהם מריבה. מי אנחנו שנדבר על משה? אבל אם התורה לימדה, אנחנו צריכים ללמוד. והתורה כתבה את זה, ובטח משה רבנו מוחל. כי אם הוא כתב את זה בתורה, אז אנחנו צריכים ללמוד את זה. אנחנו ככה ממש בכפיפת קומה, רואים מה שכתוב שם, ש בפשט, כן, זה הייתה הטעות שם, במקום לדבר, הוא יקה, כמו שכתוב שם, נכון? ואומר הקדוש ברוך הוא, גם בהתענף השם בגללכם, למור גם אתה לא תבוא שם. וגם כתוב, והתעבר השם בי למענכם ולא שמע אליי. אז אורח חיים הקדוש כותב, שבאמת התיקון היה למעננו. אבל זאת אומרת, אם זוכים לתקן את הדיבור, אז זוכים לצאת ממצרים, וגם זוכים להיכנס לארץ ישראל. זה תיקון, ואם חלילה לא מתקנים אותו, מדברים דיבורים שליליים, מדברים לא דיבור טוב, מפסידים את ארץ ישראל. צריך לדעת את זה. חלק גדול ממה שיש היום מאבק על ארץ ישראל, אתם רואים כאלה שבעד ארץ ישראל ואלה שנגד ארץ ישראל, אתם יכולים לראות את זה בחוש. אלה שנגד לא כל כך נזהרים בדיבור, מדברים לפעמים לא כל כך חיובי, לא רוצה לפרט ולהרחיב, ואנחנו צריכים לדעת שעיקר התיקון מבחינתנו, זה מה שאנחנו עושים תענית דיבור, זה לא רק באותו יום, אלא מה שאתה עושה באותו יום, זה אמור להשליך לך לשנה שלמה.
אני זוכר שכמה פעמים שאלתי את אבא עליו השלום, אנשים באו אליו, כל מיני, באו אליי עם כל מיני שאלות, הרב עשיתי חטא פלוני, עשיתי חטא אלמוני, כזה, תן לי תיקון. איך אתה תיתן תיקון לבן אדם? מה אתה תיקן תיקון לבן אדם? זה דבר שהוא פלא גדול, מה, איך אתה יכול לתת תיקון? תודה. אתה יודע מה יתקן לו בשמיים? הייתי בא לרב, אמר לו, הרב, אבא, תגיד לי, מה, פלוני עשה כך, מה, איזה תיקון אני אתן לו? ותמיד היה אומר לי, בשובבים, יעשה תענית דיבור, יעשה תענית ממש, יעשה, תיתן צדקה בשובבים. אמרתי לו, למה, מה המיוחד בשובבים? אמר, זה, האריז"ל גילה לנו את הסוד הגדול הזה, שזה זמן לתיקון. זמן לתיקון, זה תיקון גדול. זה קדוש ברוך הוא כל שנה אומר לנו שובו בנים שובבים, יש את אלול, יש תשרי, יש את הכל, ויש תקופת השובבים שבו מתעוררת הברית המיוחדת שהקדוש ברוך הוא קראת איתנו. אני אספר לכם מעשה שהיה לי. אני מספר אותו כי שנים אני כבר מכוחו קיבלתי הרבה כוח, כמה שאפשר לומר. פעם היה מעשה ש... מישהו בא אליי ואמר לי שהוא לא עלינו עבד עבודה זרה. ואני התפלאתי מאוד שיש דבר כזה בכלל בעולם, שיהודי ילך עוד יעבוד עבודה זרה, היה בעיניי תמוע שבתמוהים. וזכרתי מה שכתוב בגמרא, שכל באי לא יושבו. הגמרא אומרת שאין להם, אין תקנה. מה תעשה? אי אפשר, אי אפשר. אז הלכתי לחפש בספרים, ושאלתי את הרב, ושאלתי, אמר לי, יש. כך ראיתי, מה הטעם שבדורנו אומרים שאפשר? יש תשובה, רק הוא כותב את זה באיזה מקום. הוא כותב, בדור הזה יש סייעתא דשמיא המיוחדת לתשובה. כי הקדוש ברוך הוא אומר, הרפא משובתם, אוהבים נדבה, כי שב אפי ממנו. הקדוש ברוך הוא אומר שבדור של קיבוץ גלויות, אני עושה השתדלות מיוחדת למען עם ישראל שיחזור בתשובה. תשובה תמיד יש. אבל יש דור מיוחד, כמו הדור שלנו, שבו הקדוש ברוך הוא עושה סייעתא דשמיא של תשובה. אחר כך ראיתי את תשובה דומה, כותב בעל משנה הלכות. הוא כותב, יש לזה הוכחה. מה ההוכחה שלו? הוא אומר, הנה, חטא העגל, מה היה? חטא עבודה זרה. אם כל בעיה לא יושבון, אין תקנה לעם ישראל שחטא בחטא העגל. ואנחנו ראינו שיש להם תקנה. חוץ מאותם 3,000 שהם נענשו, כל השאר שהיו שייכים לחטא הזה, נסלח להם, נמחל להם, והקדוש ברוך הוא הוריד להם לוחות שניים. הראיה שכשאם אדם משתדל ומתאמץ, יש לו תקנה אפילו לגרוע שבחטאים. הנה הוכחה. והלכתי לזה שחטא, אמרתי לו, יש תקנה. והיה לי שמחה גדולה שנמצא הפתרון. אבל השמחה הגדולה ביותר הייתה לי מזה שהבנתי שבדור הזה הקדוש ברוך הוא יש לו השתדלות גדולה. לכן כתוב שיש הרבה בספרים, תמצאו, שעל תקופת השובבים יש כאלה שאומרים פדלת תעניות, תסתכלו, אחידה כותב, כתוב, הארי כותב, יש בספרים אחרים כתוב, כתוב על חטא כזה, כך וכך, עשרות תעניות, אתה אומר, מי יכול? וגם לא ראינו. כמה פעמים שאלתי את הרב, אמר לי, לא. מספיק תענית אחת, כמה תעניות, מיק ופה, מיק, דברים יותר קלים ממה שכתוב בספרים. ובאמת, מה הטעם? שבזור הזה הקדוש ברוך הוא מזה עלינו מים טהורים. ומכיוון שהוא מזה עלינו מים טהורים, כל התיקונים הם הרבה יותר קלים. אתה עושה השתדלות קטנה. לפעמים אדם עושה השתדלות קטנה, ומשתדלות קטנה באה ישועה גדולה. אני זוכר שפעם הרב סיפר על הבבא חאקי, שהיה איזה אחד שהגיע אליו, לא שומר, לא אוכל כשר, לא כלום, שום דבר. ובבא חאקי עשה לו סעודה וכיבד אותו ועשה לו עשה לו ממש אמרו לו, מה, איך אתה עושה לו סעודה? בן אדם הזה לא שומר שבת, לא אוכל כשר, לא כלום, מה אתה עושה לו? מחוץ לארץ. אומר, מה אתם מקטרגים? תנו לי.
עשה לו סעודה, חיבד אותו וזה וזה, אחרי שגמר את הסעודה, קורא לו הבא בחקי, אומר לו, אני צריך אותך שתי דקות. מה הוא רוצה? תרומה? הוא רוצה שאני אניח תפילין, שאני אשמור שבת? הבא בחקי בחוכמתו, כי רבא אמר לו, אני רוצה ממך רק דבר אחד. אמר לו, מה? שתעשה נטילת ידיים. זהו, רק תעשה נטילת ידיים. אמר לו, כבוד הרב, רק נטילת ידיים? זה מה שאתה רוצה ממני? אמר לו, כן, רק נטילת ידיים. מה בקשה? ממך נטילת ידיים תעשה? אתה בבוקר, אתה קם, תעשה נטילת ידיים. לפני שאתה אוכל לחם, תעשה נטילת ידיים. אחרי שאתה יוצא מעט, תעשה נטילת ידיים. אמר לו, בסדר, קיבלתי. אומר הרב לאשתו, אבל את ערבה, אה? אומרת לו, אל תדאג הרב, עליי. מספר הרב, הבן אדם, חוזר במטוס לצרפת, מבסוט, עשה עסקה טובה, נטילת ידיים בלבד. רק שהוא יושב במטוס, מחלקה ראשונה, בא מלצרית, אייר פרנס, מגישה לו כל מיני שקצים ורמסים. הוא בא לאכול, אשתה עושה לו, אמרה, מה, לא התחייבתי על אוכל כשר. אומרת לו, כן, אבל לפני שאתה אוכל את זה, תעשה נטילת ידיים. אבל נטילת ידיים על שרימפס. אמרה לו, מה, אתה התחייבת, אני ערבה, אתה תעשה נטילת ידיים, אתה אוכל פה לחם. טוב, אמר לה מלצרית, הביא בקבוק מים. הביא בקבוק מים, החלקה הראשונה, אין שם כיור בכלל. אבל מה, הבטיח, פעם ראשונה, מה, לא יעמוד בזה? הסתכל לימין, השמאלה, שם אחרי הכיסא נטילת ידיים. הסתכל על האוכל, כבר לא, איך אפשר לאכול שרימפס אחרי נטילת ידיים? אמר לה מלצרית, קחי את האוכל, יש לאכול איזו אמנה צמחונית. אומרת לו, מה, זה האוכל הכי טעים בעולם, מה זה, מחלקה ראשונה, אל תביא את הכל. נעלבה, מסכנה, רחמנות. אמר ככה הבן אדם, לא אעריך בסיפור, הרב סיפר, בא הביתה, אשתו אומרת לו, מה, אתה תעשה נטילה ותאכל טרף? עשתה, החליפה את כל הכלים, לכלים כשרים, עשתה כבר שתי כיורים, אמרה לו, אז הוא עשה הסכם. בבית אוכל כשר, בחוץ אוכל בלי לחם, הוא שמע שבלי לחם לא צריך נטילת ידיים. אבל אשתו הייתה חכמה. אחרי איזה זמן, היא אומרת, תשמע, כבר אוכלים, ואוכלים כשר, וכבר שבת. אז אולי תעשה קידוש כבר, ממילא אנחנו כבר יושבים ואוכלים, אז בוא תעשה כיפה, אני לא יודע איך עושים כיפה. קניתי לך סידור, קניתי לך כיפה, קניתי לך אפילו גביה, אפילו קניתי נרות שבת. בקיצור, ראה התחיל קידוש, התחיל ללכת בתפילה לבית כנסת בלילה, התחיל אחד בבוקר, אחרי שנה הוא בא לבא בחקי, אמר לו, הרב, אני רוצה את התפילין הכי מודרות שיש. איך זה? זה מתחיל מנטילת, זה שמע את הסיפור מהרב עליו השלום. חוכמתם של המשפחה הקדושה הזאת, שידעו שהנשמות של היהודים קדושות. תן לו רק פתח, כזה, פיתחו לי פתח. אפתר לכם פתח כי פיתחו פול עולם, כי זה הקדוש ברוך הוא מזל לנו מים תורים, אפילו בצרפת. תנית דיבור שאנחנו עושים בדרך כלל, זה תנית שאנחנו קוראים בתהילים. למה תהילים? כי תהילים זה התיקון הגדול ביותר לדיבור שיש בעם ישראל. חכמנו אמרו, דורו של שאול היו יוצאים למלחמה ונכשלים, למה? על ידי שהיה בהם דילטורים. היה בהם לשון הרע, שנאמר בבוא הזיפים, אמרו לו שאול, לא דוד מסתתר עמנו, מה אתם הולכים לחרחר מריבות? אפילו חש שלום, תלמידי חכמים, דואג ואחיתופל. שהיו תלמידי חכמים גדולים, כתוב שאחיתופל, ההצעה שלו הייתה כמו הורים מתומים. כזה חכם היה. אם אתה כזה חכם, שמור על הפה שלך. לא שמר על הפה שלו. היו מסכסכים. מה אתה מסכסך? בין שאול לבין דוד. למה? לא יחצו ימיהם כתוב עליהם. ודוד המלך, שבא אחר כך, תיקן את התיקון של הדיבור. איך תיקן אותו? על ידי שירות ותשבחות. במקום שתדבר לשון הרע ויחידות, במקום שתשמע חדשות, שזה הכל רכילות, לשון הרע, בדרך כלל גם שקרים. ואינטרסים, אתה לא יודע, אתה קורא כתבה אחת בעיתון, כמה אינטרסים יש מאחורה. כמה חשבונות, את מי הוא מקדם, כבר למדנו.
התפרסם כבר כמה עניינים. איך הם כותבים כתבות, איך הם... הכל אינטרסים. ואתה בא ומציגים לך את זה כאילו זה אמת לאמיתה. בשביל מה אתה מלעיט את עצמך בדברים בתהילים? תקרא תהילים. זה התיקון הגדול, שאדם גם לומד להתבונן על החיים כמו דוד המלך. כמה שרדפו אותו, תמיד תהיה אותו בפי. תמיד תהיה אותו בפי. כשהוא בורח מפני אבשלום בנו, למנצח. כשהוא בורח מאבי מלך, הוא אומר שיר. דבר פלא, פלא. אם אדם רק מאמץ לעצמו את ההתנהגות של דוד המלך, זוכה להיות כמו דורו של דוד, שזכו להקים את מלכות, מה שנקרא מלכות בדוד. אנחנו רוצים לשחזר את הדבר הזה, זה בדיבור הנכון. לכן, גאון עולם, גאון עולם, גאון עולם החפץ חיים. גאון עולם. הפחד להזכיר את השם שלו. החפץ חיים בא למשנה ברורה. פחד, פחד, פחד. איזה אדם ענק זה היה. איזה אדם ענק. היה נמוך, אבל ענק שבענקים. איזה ענק הוא היה. יהודי פשוט, ענב, הולך כמו זה, בעל מקולת. תמיד חכם עצום, כתב את המשנה ברורה, וכתב ספר שמירת הלשון. וברוך השם, זכה, התקיים בו כל מי שיש בו יראת שמיים דבריו נשמעים, הנה זה הדוגמה. הבן אדם הזה היה הולך מסתובב ומאיר לעיר עם מזוודה, עם ספרים, למכור אותם ממקום למקום בעילום שם. ככה היה מוכר אותם. עובר, לחזק את האנשים שיקנו את הספרים האלה, גם בהלכות וגם בשמירת הלשון. למה עשה את זה? כי הוא ידע שהגאולה תלויה בזה. ידע, והרגיש שכבר הנה, יש לו ספר נקרא ציפית לישוע. הוא אומר, אנחנו כבר נמצאים, אנחנו מרגישים, הנה. הוא היה אומר, אני זוכר את הסיפור, היה סיפור פלא, סיפר אותו הנזיר, הרבי דוד הכהן. הוא אומר, שהיה בחור צעיר, אז הוא פגש את החפץ חיים באירופה, ואז הייתה הצהרת בלפור וזה, הוא אמר לו, אני כנראה לא אזכה לראות, אבל אתה, הוא אמר לנזיר שהיה אז בחור צעיר, אתה בעזרת השם תזכה לראות. אנחנו כבר מרגישים, הוא אומר, עד עכשיו גאולה היה מילים. עכשיו גאולה זה כבר מעשים. וכבר אנחנו מרגישים, הנה זה כבר הופך להיות ממילים למעשים. את הסיפור הזה סיפר הנזיר בשנת תפשין כפזיין, כששחררו את הכותל, אז באו התלמידים שלא לקחו אותו ואת הרב ציודה, בג'יפ לכותל, הראשונים, החיילים שזכו לשחרר את הכותל, באו לקחו אותם, שמו להם כסדות, שמו לזה, הכניסו אותם לירושלים. בדרך הוא אומר, אני אספר לכם סיפור. כך אמר לי החפץ חיים, היה חכם עדיף מנביא. הוא אומר, אתה תזכה לראות. אז נכון, זה עוד לא משיח, אבל זה מכוחו של משיח, מרוחו של משיח. וזה הדור שלנו. אז לכן הוא השתדל כל כך לעורר את הציבור על שמירת הלשון, וזה באמת, כל מי שעושה דבר בזה, זה סגולה עצומה להרבה ברכות. עוד יש דבר כתוב, בכמה מקומות כתוב, שיש בתקופה הזאת סייעתא דשמיא מיוחדת בלימוד תורה. עיקר התשובה הוא על ידי תורה. כל אחד כפי יכולתו, לברר וללבן בהלכה, בליבון ובירור יפה, וזה ממש חיל ביו, בלב היקיינו, כשהוא מוציא את האמת מתוך הקושיות, מתוך הקש והתבן, מתוך מברר את הדברים. כך כותב, וכך כותב גם השבי שמואל, הוא אומר, יש כאלה שעושים סיגופים. הוא אומר, ומוטב שיאמר כל אחד לנפשו, מוטב להשתעבד בביתה של תורה ולצמצם את כל מעשיו ותהלוכותיו שיהיו בדרך תורה, ולא לתעניתים וסיגופים. כך כותבים כל גאוני ישראל. בשובבים, יום אחד תענית. תענית דיבור, שמירת הלשון, התחזקות בלימוד תורה, וזהירות מתאוות האכילה. וכאן אני רוצה להקיד לכם דבר מעניין.
מה זה זהירות מתאוות האכילה? אני זוכר שהרב היה מדבר על זה, על רבי יוסף קארו. רבי יוסף קארו כתוב עליו שהיה המגיד, המגיד, מעל המגיד משרים, זה היה המגיד שהיה, בא ומדבר איתו. הוא זה שאמר לו לעלות לארץ ישראל, ליל שבועות, בחוץ לארץ, והוא זה שהיה מדריך אותו כל הזמן, ויש ספר שלם שנקרא כל הדיבורים שהמגיד היה אומר לו. הוא אומר, דע לך שיצר הרע ועשה מחמם, הם רודפים אחריך תמיד. היו מתקנאים בו. למה? כי הוא צדיק יסוד עולם. ותשוקתם אליך, אבל אתה תמשול בם. למרות שהם מלאכים עשויים מאש, ואתה בשר ודם. והנה אמרת להתענות בשבועות האלה של שובבים, דע לך שהתענית בשבועות האלה הוא חשוב ומקובל ומרוצה מאוד. כך המגיד אומר למי? לרבי יוסף קארו. כמה רבי יוסף קארו היה אוכל? תמיד הרב היה אומר, היה מתאר את זה ככה בלשונו. הוא אומר, לקח איזה חצי מלפפון כבוש, אכל רבע, הספיק לו, נראה עוד רבע, אמר, בל תשחית, אני אוכל אותו. בא עליו המגיד, אומר לו, רדפת אחרי התאוות. הסמך מהם רודף אחריך. אז הוא כותב שאדם ישתדל בימים האלה לא לאכול לסבוע יותר מדי, ולא יאכל לשם הנאה, ולא יאכל כשהוא לא רעב, וגם כשהוא מרגיש חולשה ורעב, לא לאכול יותר מדי. בקיצור, זו ההשתדלות של התקופה הזאת, השתדלות מיוחדת בתאוות האכילה. למה? תגיד, מה קשור האכילה לשובבים? אמרת השובבים, זה שמירת הברית, מה זה קשור לאכילה? אז אני אומר לכם, הוריי ורבותיי, רוב היהודים שלא עולים היום בארץ ישראל, למה לא עולים? למה לא עולים? כי המנעמים של חוץ לארץ הם אלה שמושכים אותם. לצערנו, רוב העלייה שיש היום זה מארצות המצוקה. זאת אומרת, המלכודת של הדבש תופסת אותם. הרדיפה אחרי התענוגות, זה מה שאומר אחר כך, שנה הבאה, עוד כמה שנים, שמרחם בסוף נישואי תערובת 60-70%. ממה זה מתחיל? מרדיפה אחרי ההנאות והתענוגות. וזה מה שכתוב ביציאת מצרים. מה משך אותם לחזור למצרים? הבצלים, השומים, הדגים שנאכל חינם, זה מה שמשך אותם למצרים. פלא נורא, זה מה שמשך אותך למצרים. הבצלים, שכחתם את הרוחץ בדם תינוקות? זה כמו היהודים שאומרים לך לגרמניה בשביל המילקי. אתה שומע, אתה לא מבין, זה מה שיש בגרמניה, מילקי, לא, אין משהו אחר בגרמניה. זה מה שמזכיר לך השם גרמניה, מילקי. שכחת כל מה שהיה שם לפני 75 שנה. אבל כמה שאנחנו מתפלאים היום, תראו מה כתוב בתורה. זה פלא, התורה זאת אומרת לפעמים, השעבוד שאדם משתעבד לאוכל, הוא מסמא את עיניו. מסמא את עיניו, השם ירחם. אז כתוב בספרים דבר מעניין, כותב אחד מגדולי החסידות, רבי מרדכי מצ'רנוביל, אומר, אחד התיקונים הגדולים שיש בתקופת השובבים, לא לשתות שום משקה משקר. רק בשבת ליום אותו בשביל הקידוש, ולא יותר. האמת היא, אני אף פעם לא הבנתי מה זה משקה משקר. למה? הרב, בחיים לא ראיתי אותו נוגע במשקה משקר. היה לו פעם, נתן לו פעם, הבבא סאלי בקבוק ויסקי. אני זוכר שנים. פעם אני זוכר גיסו הביא לו, עליו השלום, הביא לו בקבוק כזה של ויסקי, כזה קטן, של ערק. אחרי כמה שנים, הוא בא, אמר לו, יש פה, אמר לו, כן, יש לנו ויסקי, מה שהבאת לי לפני 5 שנים. בקבוק כזה קטן, אמר לו, לא גמרת את זה ב5 שנים. אמר לו, אמר לו, שאתה מי שאתה משקות לך. אבל לצערי, אני ראיתי בתים שלמים שנהרסו בגלל משקות חריפים. ראיתי לצערי, זה דבר נורא דבר כזה. אנשים טובים, רק מורה אתרה,
אז אומר מרדכי מצ'רנוביל, אין לך זמן לתקן, אם אדם רוצה לתקן, זה הזמן. אדם רוצה, הוא יתעמת קצת, יעזור לו משמיים, יצא מהשיעבוד הזה לגמרי. זה שיעבוד שאדם משתעבד לו, שהשם מרחם, הנה, זה הזמן. זה הזמן אומר, אדם מתחיל בתקופה הזאת, יש לו סייעתא דשמיא ענקית שתעזור לו לתקן בנושא הזה, אדם מקדש עצמו מלמטה, מקדשים עצמו מלמעלה. מקדשים אותו מלמעלה. התיקון השלישי שיש לנו בתקופת השובבים, אמרנו דיבור, אכילה אמרנו, וכמובן מה שהזכרנו בהתחלה, שזה תיקון, התיקון הברית, זה תיקון העריות, שזה גם כן אחד הדברים שצריכים תיקון גדול, במיוחד בדור שלנו. אנחנו יודעים שכשקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הזהיר אותו בנושא הזה, זה אפילו בני נוח מצווים על זה. חכמנו אמרו, מה עשה בלעם? בלעם הוא זה שחינך את אומות העולם, לא רק את בנות מדיין, חינך את אומות העולם להתקלקל. למה כי חינך אותם? אחרי שראה שסיחון ואוג לא עצרו את עם ישראל. ואחרי שראה שהקללות שלו לא עוצות את עם ישראל, אמר, אני יודע מה יעצור אותם. הקלקול הזה בעריות. שזה הדבר שיעצור את הגאולה של עם ישראל. וחכמנו אמרו, דבר פלא פלאים, שמשך עם ישראל שהוא במצרים, לא, אומר הזוהר, לא קלקלו בתחום הזה. אחת הייתה או פרסמה הכתוב. זה פלא גדול, איך עם ישראל הצליח להיזהר, אבל הצליח. הצליח להיזהר במצרים, לא להתאמע בין המצרים. זה פלא גדול, פלא, אבל זה פלא שהיה. שהם הצליחו להתאמע, להיזהר, לא התאמע בתוכם, וזה היה הסיבה שהקדוש ברוך הוא הצליח, היה ככה, סייעתא דשמיא להוציא אותם ממצרים. בדור הזה אנחנו יודעים שהדבר הזה הוא דבר שצריך הרבה תיקון. וכותב אור החיים, הקדוש כך, ויקרא י' ח'. הנה ידוע, כי כל מצוות אשר ציווה השם לעם קדושו, הן מצוות שיכול אדם לעמוד בהן. כל המצוות, תרי"ג מצוות, זה מצוות שהקדוש ברוך הוא אומר, אתה מסוגל, אני לא ציוויתי אותך לעלות לירח, ציוויתי אותך דבר שאתה יכול לעמוד בו. כן? הוא אומר, ולכאורה, איך אדם מתגבר על העריות? אז הוא אומר, יש מקרים שאדם לא יכול. מתי? כשהוא מביא את עצמו לכלל איסור. אדם נכנס למועדון, הולך לחוף הים, הולך למקומות של איסור, אומר, אני לא יכול לעמוד בזה, אנוס רחמן הפטרי. אבל הוא אומר, ברגע שאדם ירחיק את עצמו מלראות ולחשוב, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אז הוא יכול כל החיים שלו לנצל ולא ליפול בחטאים האלה. וכשאדם מכניס את עצמו או בזה או בזה, אחר כך הוא אומר, אני אנוס. אז הוא אומר, מכיוון שהקדוש ברוך הוא לא נתן מצוות שאי אפשר לעמוד בהם, זאת הדרך של האדם לשמור את עצמו. לשמור על הלב ולשמור על העיניים. והפלא הגדול שאנחנו קוראים כל יום בפרשת ציצית, כתוב שמה, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. להיות לכם אלוקים, אני השם אלוקיכם. תגיד, מה זה קשור לשמירת העיניים? שלא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. כי זה הסיבה שהקדוש ברוך הוא הוציא אתכם ממצרים. הוציא אתכם ממצרים שלא טיפלו בקלקולי העריות. כמעשה ארץ מצרים אשר הוצאתי אתכם משם, לא תעשו. אני הוצאת אתכם משם כדי שלא תעשו כמעשה. מה היו מעשה? איש נושא איש, אישה נושאת אישה, ואדם נושא, אישה נושאת שני גברים, השם ירחם, כל הקלקולים שלהם. לא משנה, לא נחזור בזה. הוצאתי אתכם משם, למה? כדי שתהיו קדושים. כדי להיות לכם אלוקים. לכן התורה באה ואומרת, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם ארץ מצרים בשביל זה. אז הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, מביא אותנו לארץ, מתקן אותנו, ואנחנו צריכים בזה יותר השתדלות. לכן, מוריי ורבותיי, זה צריך לדעת. לפעמים אנשים לא מבינים מה דיברנו קודם על עלייה לארץ ישראל.
אחת התועלות הגדולות ביותר של עלייה לארץ ישראל, זה שמצילים את אדם מנישואי תערובת. אני פעם הייתי בכמה מקומות בעולם. אמרתי להם, אתם לא מבינים, אתם נשארים פה, גם אם אתם נמצאים בקהילה הכי שמורה, והכי סגורה, והכי מתוקנת, אין לכם שום ביטחון שהנכדים שלכם לא התחתנו עם גויים. אין שום ביטחון. וככה זה לא קהילה אחת. יש קהילות שלמות, אני זוכר הייתי באיזה מקום, לא יאומן דבר כזה. קהילות שלמות. נמחקו מעל פני האדמה. קהילה, הייתי באיזה מקום, קהילה של מרוקאים. הלכו ליערות הגומי בדרום אמריקה. שמעו שיש שם מסחר טוב, האינדיאנים יודעים להוציא את... אז היה פעם, לא היה פלסטיק, היה גומי. והיו מוצאים אותו, חולבים אותו מהעצים. והאינדיאנים יודעים לחלוב אותו, אבל לא יודעים לסחור בו. יהודים יודעים לסחור. באו לשם, קנו מהם את זה בפרוטות, מכרו את זה במחיר יקר, התעשרו. אחד בא, קרא לבני דודו, לבן דוד שלו, לסרב. עלו, ירדו לשם קהילה גדולה. היה להם כסף, התעשרו, בנו בית כנסת פי עשר יותר מופאר מהמקום הזה. וכל הקהילה הזאת נמחקה מעל פני האדמה. זה הכיר, עשו גיור כזה פיקטיבי, לאט לאט כל הקהילה לא נשאר ממנה שריד ופליט. זה, מי שרואה את זה, רואה את זה בעיניים, פשוט יקרא את החולצה ואת הציצית ואת הגופייה ואת סגור ליבו. זה גלות. כשיהודי על ארץ ישראל, אפילו אם הוא לא אוכל כשר, או דודו או בן דודו יגלנו. דור אחד, אוויר עד ארץ ישראל מחכים, הבן שלו חוזר עם נרות שבת, ואשתו ברחוב הולכת וזה, והוא הולך ברחוב מניחים לו תפילין, ובסוף הנכד שלו פתאום חוזר בתשובה. מה קרה? תבדוק את המזוזות. התיקונים האלה הם תיקונים חשובים. חכמינו אמרו, דבר ברור. כשנכשלים בדבר הזה, נמצאים בשיעבוד מלכויות. וכשמתקנים את הדבר הזה, ניצולים משיעבוד מלכויות. מה הקשר? תגיד, מה זה קשור? גם בארץ ישראל, מי שבן חורים יכול לכתוב בזה. ובשביל זה יש פסוקים מפורשים בתורה. כתוב שכאשר כנען חטא, נכון? עם נוח. אז כתוב שהיה אביו, חם אבי כנען, ראה את ערוות אביו. ראה את ערוות אביו, זה ביטוי מעודן, נכון? כתוב, הוא ראה את ערוותה, היא ראתה את ערוותו, שזה ביטוי לעריות, נכון? כתוב על חם אבי כנען שהוא ראה את ערוות אביו, אז הוא חטא בעריות. מה היה העונש שלו? שעבוד. איך כתוב? ארור כנען, עבד עבדים, יהיה לאחיו. זאת אומרת, מי שחוטא בעריות, נענש בשעבוד. ומי שניצל מהעריות, ניצל משעבוד. אתה רוצה להיות בן חורים? תיזהר מהעריות. לכן כתוב במדרש רבה, כן? שעד שלא ביטלו מהם ברית מילה, לא השתעבדו בהם המצרים. כשביטלו מעצמם ברית מילה, השתעבדו בהם המצרים. שבט לוי שנזהר מברית מילה, לא נשתעבדו בהם המצרים. וכשהיו צריכים לצאת ממצרים, אז מה אמר להם הקדוש ברוך הוא? תעשו ברית מילה, גם את בדם בריתך, שילחתי אסירייך מבו. כשאדם זוכה לשמור על קדושת הברית, הוא זוכה לנצל משעבוד מלכויות. כשאדם חלילה נופל בדבר הזה, השם ירחם, הוא נופל, מי שנופל בעריות, איך כתוב? ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו. ברוך השם, הרב היה אומר שתיקון השובבים הוא לא רק לבעלי בתים. תמיד הרב היה מספר, היה אחד, קראו לו חכם יונה. הרב היה מספר שהוא היה בור ועם הארץ. כאילו, לא אדם, אבל מה? היה צם שובבים. הוא אומר, שבוע שלם היה צם. הוא אומר, אני הייתי מעביר שם השיעור,
בבית כנסת שם הצופי, איפה אני חושב, אומר, עוד ביום רביעי הייתי מעביר שיעור, היה מביא לי קוסטי. והיו באים אליו אנשים להתברך ממנו, כן? והתפילות שלו היו נשמעות. הפלא הזה. היה אדם ידוע שהוא לא יודע כלום. אבל טעם ירא אלוקים ושר מרע. והיה מקפיד על הצום הזה. הוא אומר, והיה ידוע, היו באים אליו כל מיני אנשים, מתברכים ממנו, והברכות שלו היו משאירות אותם. פלא גדול. אבל כל שכן לבחורי ישיבה, שצריכים את התיקון הזה. אז מה התיקון? היה אומר הרב, עיקר התיקון של שובבים, אנחנו יודעים שזה ללמוד תהילים. לקרוא תהילים שלוש פעמים, שזה אדם מרגיל את עצמו להיות כמו דוד המלך. להיכנס לראש של דוד המלך. אבל אם אדם, ראש ישיבה לא מתיר לו ללכת, אמר הרב, ראש ישיבה הוא הפוסק שלך. אבל אתה יכול, תוך כדי לימוד בישיבה, ללמוד גמרא. ללמוד גמרא זה לא פוגם בתנאי דיבור. למרות שבדרך כלל תנאי דיבור שעושים בבית כנסת קוראים תהילים ולא עושים לימוד, אבל אומר אדם, גם בחור ישיבה, שכל הזמן יושב על התורה ועל העבודה, כדי להתקדש צריך פעם אחת לכל הפחות, גם כאן לעשות את זה. והרב עליו השלום, אנחנו יודעים, לא היה לו רגע אחד של בטלה. רגע אחת של בטלה. כל כך היה שומר את העיניים שלו, שהמשקפיים שלו היו פחות מהמספר שהוא צריך. ידוע. כל כך היה נזהר. והוא עצמו כל שנה היה מקפיד על שובבים. אם הוא עושה, מי יכול להגיד לעצמו, אני מסודר, לא צריך. כל אחד יגיד לעצמו, והתקדשתם, והייתם קדושים. לא מספיק שאתה מתקדש, אלא אתה תוסיף קדושה על קדושה. הדבר הזה דבר מאוד חשוב. יש עוד דבר שכתוב, שאדם כתוב, אחידה כותב בספר עבודת הקודש, שיש כאלה שמשתדלים להיות סנדק בתקופת השובבים. למה? מכיוון שכתוב שכל מי שנמצא בברית, זה כפרה על כל עוונותיו, במיוחד מי שמחזיק התינוק, עד כדי כך, כל כך סגולה יש לו, שכשהוא נמצא בבית כנסת, לא אומרים את החנון. תגיד מה, כולם אשמים שלא יגידו את החנון? לא אשמים, זכאים. הוא כל כך מקרין עליהם קדושה, שכולם פטורים מאמירת החנון. זה כתוב שיש שמחזרים להיות סנדק בימי השובבים, כי הוא מכלל תיקוני פגם הברית. ואוכלים בסעודת מצווה, כי יום טוב שלו הוא. ולכן הדבר הזה אומר, השתדל אדם להיות סנדק אחרי גמר התיקון. אמנם, אם אדם מכבדים אותו, אפילו באמצע השובבים, לא ידחה המצווה ליחול ולכדה, כי בשמיים לא זכו. זאת אומרת, אם מזמנים אותך, תגיד, זה זכות, משמיים יזכו לך, דרך האבי הבן הזה. אבל הדבר הזה הוא דבר חשוב, להיות בתקופה הזאת של השובבים, להשתדל בתיקון הזה. עוד כתוב שבתקופה הזאת אדם צריך להשתדל ליתן צדקה. למה? כתוב, ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. אז מערכת המשפט כבר דיברנו כמה פעמים שצריכה תיקון רציני. ויש גם את ההשתדלות שלנו שאדם צריך להשתדל לפדות את, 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 את התיקונים שלו בצדקה. ותמיד הרב היה אומר, הרב עליו השלום היה מהדר בזה, שהצדקה צריכה להיות תמיד במקום שבו אדם גר. אל תיתן צדקה למוסד שאתה לא מכיר אותו. גם יש לך הוראת קבע, תבטל. תן במקום שהילדים שלך מתחתכים. תן במקום שאתה לומד שיעורי תורה. תן לאדם שאתה יודע שהוא ירא שמיים, הוא שומר על הקופה. לא איזה מקום עלום. אני אומר לכם, מוריי ורבותיי, מניסיוני כי רב, כל מיני הבטחות, מפוצצות, עמודים שלמים, תתרום לזה, תתרום לשם. לצערי, לא הכל הולך לצדקה. אולי חלק הולך לצדקה, חלק הולך להחזיק את העמודאות האלה. יותר טוב תיתן למי שאתה מכיר, או תן לגבי צדקה. יש פה בקהל הזה כמה גבי צדקה
יראים ושלמים, אתה נותן להם, כל מה ששמת ביד שלהם, מגיע לעניק אשר. ככה טוב. זה הדרך הטובה ביותר. ובתקופה הזאת של השובבים, הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב. בספר תורה לשמה, של רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, שאלו אותו לגבי צדקה. מה התועלת שלה? התעניות שהזכרנו, מה התועלת שלהם? אז הוא כותב שכל כל הדברים האלה זה כדי לעורר את האדם לתשובה. יש תשובה שהיא מתקבלת, יש תשובה שלא מתקבלת. לא תמיד אדם עושה תשובה זה מתקבל. עוד איך הוא אומר, לא רוצה לקבל את התשובה שלך. איך מה, הקדוש ברוך הוא מחויב לקבל את התשובה שלך? אבל הוא אומר, כדי שהקדוש ברוך הוא יקבל את תשובתך ברצון, חלק מההשתדלות שלך, זה שאתה נותן גם צדקה. וזה שאתה עוזר לעני, וזה פותח הרבה, הוא מברך אותך, וזה פותח לך הרבה שערים. אז הוא אומר, תמיד הדבר הזה הוא חשוב, שבכל אחד מהכפרות שמוזכרות בגמרא, צריך להיות תשובה. ויש בזה כמה מדרגות, לפי כוחם של בני אדם, ולפי בחינת נשמתם. אבל הוא אומר, כל מה שאנחנו עושים, כל השתדלות האלה, זה כדי שהאדם יגיד בסוף, חטאתי, עוויתי, פשעתי, בלב שלם. איך אומר הפסוק? טובה מרדות אחת בתוך ליבו של אדם, יותר מ-100 מלכויות. זה שאדם פעם אחת אומר, הגיע הזמן תקן, בליבו, זה יותר טוב משנאמר, תחת גערה ומבין, מהקוט כסיל 100. טובה מרדות אחת בתוך ליבו, שדה יותר מ-100 מלכויות, אז זה אומר, כל הצדקה, כל התעניות האלה, כל תעניות הדיבור הזה, כל השובבים, כל הדברים האלה, כל מה שדיברנו עד עכשיו, זה הכל בשביל שבסופו של דבר, ותהר ליבנו לעובדך באמת. שבתוך ליבו של אדם, אדם יתעורר בתשובה אמיתית. מוריי ורבותיי, אנחנו דיברנו על הלכות שובבים. איך הרב היה אומר? זה שאתה מדבר על משהו, זה כשלעצמו כבר תיקון גדול. רק דיברת, רק שמעתם עכשיו על השובבים, לא אגיד לכם שאתם פטורים מהכל, אבל 99% כבר עשיתם. למה? אדם לומד את ההלכות של של התשובה, של ההתעוררות של השובבים, להבין מה עניינו, אז באמת זה מועיל, ולהזכיר. זה מה שם, כל העניין של השובבים, מה שאמרנו בתחילה, זה ואתה את בריתי תשמור. אומר הקדוש ברוך הוא, אני שומר את הברית לך, מה שקראתי ברית עם אברהם, גר יהיה זרעך, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, קיימתי, אני את הברית שלי איתך קיימתי, אתה את בריתי תשמור. אתה את ההתחייבות שלך תקיים. וכשיש פה אדם פותח פתח כפתחו של מחט ומקיים את הברית מבחינתו, הקדוש ברוך הוא מקיים את הברית מבחינתו, ואנחנו זוכים באמת לברית עולם, יהי רצון שנזכה לראות את כל הברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם האבות, מתקיימת במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך רבה להם תורה משות שנאמר, אדוני חפץ, למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. הילדים הגדולים החיים על הקטנים, לא לעלות על הבמה.